מעכשיו גם בנייד. לא לקונט. הוא לא הוקר. יש שם פנדרברג לחסימה, לקונט עובר, בין כולם שם. שם שתיים. קצב מאוד גבוה כאן בדקות הראשונות. פנדרברג לקונט, עכשיו הוא לוקח את השלשה. זוהי שלשה ראשונה של הפועל אילת היום. לא לקונט. מול הוקר, עכשיו מול ון פליט. מוציא את זה שוב מהפינה, הפעם זהו גריפי. אין לו. מאבק, מאבק, בסוף, בסוף. גבל משאיר את הכדור הזה חי, אבל מאבד אותו חזרה ללקונט. טרל כבר פותח שם, לקונט רואה אותו, מכניס זה פנדרברג, סל ועבירה. זה הקבוצה, כמו שרז אדלשטיין אמר בשידור, הקבוצה הכי טובה מחוץ ליורוליג. יותר טובה מהקבוצות ביורו קאפ. קבוצה ש... מהי? לקונט שוב עם החדירה הזאת, קשה לעצור את אימנואל לקונט. לא היה פה גם אלמנט של סיכון. מיד נראה, קודם כל בהתקפה הוא זורק לשתיים וקולע 9 נקודות ללקונט. אני לא קוראת איתו, אין מה לעשות. פועל אילת מובילה 44-37, איזו שפותחת את המחצית השנייה עם אימנואל לקונט על שלוש עבירותיו. עובר שם בין כולם, וואו, איזה שחקן זה אימנואל לקונט. איזה סל. קונט לוקח את זה לבד, אימנואל לקונט היום, אבל לא קוראים קריס ולא קוראים ניק, זה לא מספיק כדי להבדיל בינו. אוקיי, בדיוק. זה כמו הבדיחה על הסוס השחור והסוס הלבן. בדיחה מהשטייטל. לקונט, לשלשה של גרשון. אני חושב שזו אחת הבשורות הכי מסמכות שיש להפועל אילת במשחק הזה. הפלוס הגדול של ירח רביץ, שהוא נותן לך דברים. לקונט משאיר את זה נהדר לפנדרברג. גם פאול היה שם, אבל שופטים, לא יודע, רוצים ללכת למשחק של אנגליה? לא מבין. רבי צוחק לאריאל בית הלחמי, למה? מזכיר לך, הוא היה השחקן שלו בנבחרת העתודה ההיא. ארצי רוצה להחזיר, ארצי מחזיר! טרל מנסה לסייע לו, אבל הוקר מונע את זה. איזה מסירה חכמה של קונט לאביבי. הצליח לעבור שם ומכניס עוד כדור נהדר לאביבי. ון וליט קפץ, אבל לא סגר את לקונט, לא סגר לו את המסירה. שבע שניות להתקפה. לקונט לוקח את זה לשלוש, ופוגע! אימנואל לקונט עם עוד משחק ענק. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.